לא נחים לרגע ועושים הכל כדי להשיבה. שלום לאיתן גונן, אביה של רומי. שמעת יחד איתנו, צהריים טובים, שמעת יחד איתנו גם את חבר הכנסת חנוך מלביצקי, אולי לפני כן את אלוף במילואים גדעון שפר. איפה אתה עומד? איפה אתה עומד הבוקר? איך התחושות בכלל? אני יודע איפה אני עומד, אני לא בטוח ששמעתי ואני מבין איפה הם עומדים, אבל אני כל אחד מדבר מפוזיציה. עם אחד מבני משפחתם, ואחד עם ילד, ממש ילד, אבא או אמא, מקרבה ראשונה, או אפילו שנייה, היה בעזה, 401 יום, אני רוצה לראות את חבר הכנסת חנוך, או כל אחד אחר, דרך אגב, אומר את אותם דברים שהוא אמר לפני דקה. כל אחד בא ואומר על חשבוני, ועל חשבון שאר החטופים, את כל המנטרות של המפלגה. אבל תכלס, מה הוא מציע? שהבת שלי תירקב ותנמק במנהרה עוד 100 ימים? שנים? זה הפתרון שלו? שהחמאס יבוא ויגיד, סליחה, טעינו, בואו תיקחו את החטופים מידינו? לא, אני משוכנע שאם הבן שלו היה שמה, אני לא מאחל לו את זה, אבל אם הבן שלו, הבת שלו הייתה שמה, כמו שהבת שלי שמה 401 ימים, 9,600 שעות, מעל 500,000 דקות, במנהרה, בחושך, ברעב, בפציעה הקשה שיש לה, ללא תרופות, ללא צלב אדום, ללא תקווה אפילו אני חושב. הרי מה לסך הכל הבת שלי עושה כל יום? היא שואלת את עצמה שאלה הכי פשוטה, וזה מה שיש לי לשאול אותם גם. למה הבת שלי עדיין בעזה? תסבירו לי עכשיו, תסבירו לה, לא לי. למה הבת שלי עדיין בעזה? מה הסיפור הגדול בלהחזיר את החטופים? למה משקרים אותנו? למה מערבבים אותנו כל הזמן? עם שיקולים זרים, שיקולים לא ענייניים אפילו. פעם זה ציר פילדלפי, ופעם זה סינואר, ופעם זה זה, ופעם זה זה. העיקר לא להביא את החטופים. זה הזוי. שאני צריך להיאבק עם חברי הכנסת, ולהחזיר את הילדה שלי, את הבת שלי, ואת כל שאר החטופים הביתה. בחול, דרך אגב, הרבה יותר קל לי. אני נוסע למשלחות לחול, הכי קל בעולם, הם לא צריכים אפילו הסברים. אני חוזר ארצה, וכל מה שיש לי זה להיאבק בנציגים, נבחרי הציבור שלי. כן. אני ממש נאבק בהם. זה מטריף אותי. אבל אומר חבר הכנסת מלביצקי שהם נאבקים כדי להשיג עסקה בתנאים שבסופם חמאס לא נשאר השליט בעזה, ובסוף אפשר ללחוץ את חמאס לשיטתם למצב של עסקה כזאת. אתה לא לכל הפחות מאמין לו שהוא באמת חפץ בהצלת חיים ועושה שיקולים שכאלה? כולם חפצים בחיים. אני רק לא מבין מה לוחות הזמנים הפתוחים שלו. אנחנו 401 ימים נתנו צ'אנס לממשלה להחזיר את הילדים שלנו הביתה. אז מה ניתן להם? עוד 400? עוד 600? הרי בקלות ניפגש פה ביום 1000. אם זה בקצב שלהם, אז אין בעיה. כל הבעיה שלי איתם זה הקצב. הם יש להם זמן על חשבון החטופים. הבת שלי יכול להיות שהיא אפילו לא בין החיים עכשיו. אני לא יודע כלום עליה. אנחנו מקווים כל כך, איתן, וליבנו איתכם, אנחנו מקווים כל כך שביום ה-600 או ה-1000 לא ניפגש כאן חלילה, ואפילו לא ביום 402. לא, חייבים להבין שהזמן, להם יש את הזמן, חברי הכנסת רוצים ושואפים למשהו שתיאורטית יכול להתקיים, תיאורטית. בפועל לא קורה שום דבר. איתן גונן. הלב איתכם, תודה שדיברת איתנו והתפנית לספר. רומי חוזרת בחיים. אמן, תודה רבה. תודה רבה. כולנו